כפיים לתומר פישמן. איך מדהים זה היה, תומר, כמה אנרגיה, כמה אנרגיה. כמעט הצלחת להסוות את זה שאתה לא יודע לכתוב סטנדאפ. יש לי וידוי. פעם גם אני הייתי נגד הומוסקסואלים. האמנתי שזה נגד הטבע, ושאם אתה הומו אתה חולה. הייתי מקלל אותם ברחוב, צועק להם, יא מתרוממים, יא סוללי ראשנים. אבל אז פגשתי בחור בשם קובי. הוא היה מצחיק וחכם ומעניין. הם מדברים שעות בטלפון ונפגשים. אני לימדתי אותו כדורגל, מה זה נבדל, והוא לימד אותי איך עושים גבות, ומה זה ירוק בקבוק, שחור סיני. ואז יום אחד קובי אמר לי, אסף, יש לי סוד, אני נמשך לגברים, אני הומוסקסואל. ובאותו רגע, חבר'ה, הרגשתי נבגד, הייתי מבולבל וכעסתי, אבל אז חשבתי לעצמי, מה זה משנה? זה רק חלק קטן מכל מה שהוא. כולנו בני אדם, זה לא משנה את מי אתה אוהב, מי אתה שוכב. לא מגיע לכם שיראו בכם במועדונים ויתקרו אתכם במצעדי גאווה. אבל אז הוא סיפר לי על פיסטים. שם איבדתם אותי. פיסטים. לדחוף את האגרוף שלך דרך החור של התחת של אדם אחר. מה אתם עושים לעצמכם? מישהו ייפגע בסוף. גם איזה משם היום זה פיסטינג, אין שם נחמד יותר לאקט הזה, משהו כיפי, זה לא יודע. דודו מספר לגולו, אתה דוחף את הזרוע שלך לתוך המאהב ומספר לו סיפור לפני שינה. מה יכול להיות יותר רומנטי מזה? אהבה, חבר'ה, זה מה שאני מנסה לומר לכם, אהבה. ישי שליסל, תנסו להגיד את זה 3 פעמים ברצף, אני כבר תרצו לקרוא את עצמכם. נשמע קשה להיות הומו. כאילו מהרגע שאתה יוצא מהארון, כל פעולה או הישג שלך ייבחן ביחס לזה שאתה הומו. אתה יכול לזכות בכל פרסי הנובל שבעולם, אבל תמצוא זין אחד, וכימאי זה לא הדבר הראשון שאני חושב עליך. מבלבל אותי כל הנושא של הומוסקסואליות, זה בכל מקום ואני לא יודע איך להתמודד עם זה. פעם הבאתי בעד מול המחשב, ובאתרי פורנו יש את החלונות הקטנים שאתה יכול לעמוד עליו עם העכבר על החלון, הסרט רץ בקטן, אתה יכול לבחור. אז הייתי באתר כזה ועמדתי על סרטון, וכי זה היה קטן, אבל ראיתי שם 2 גברים. ומשום מה בראש שלי הנחתי שתכף תצטרף אליהם בחורה. והם פשוט רבים עליה בינתיים או משהו. אבל אז היא תגיע והיא תשלים ביניהם ותהיה שלישייה לוהטת וזה. אז נכנסתי. וכאילו... אפשר לומר שמה שהם עשו שם היה לריב. גם בסוף אחד מהם עשה לשני משהו מזעזע. אבל בשום שלב לא הצטרפה בחורה. היה מוזר. והקטע זה שאני מבין את הרעיון של הומוסקסואליות. זה הגיוני בעיניי. כאילו, איך אני אסביר את זה? יש את איך קוראים לו? קמרון, ראש הממשלה של אנגליה, שעכשיו היה סיפור שהוא זיין חזיר בפה. כולם הזדעזעו, אבל אני יכול להבין את זה. כגבר, אני יכול להבין את זה, כי אנחנו רוצים לדחוף את הזין לתוך דברים. לאו דווקא בקטע מיני, פשוט כדי לראות אם זה ייכנס. ואז אתם מתחילים עם מחיית כפיים, מה תעשו את זה? אני שונא. ואז אתה כאילו יושב עם חבר טוב ורואה ליגת האלופות, והוא פשוט יושב שם, ויש לו 2 חורים, הוא פשוט יושב שם. אתה חושב, למה לא? מי בעצם ייפגע מזה? חוץ מאלוהים, אבל... אתם מבינים למה זה מבלבל? סתיו סטרשקו הזה מבלבל אותי. זה קשה כל אחד, זה מכיר. השיער הבלונדיני, החלק שלו,
הפנים המלאכיות, הגוף העדין והשברירי שלו, נראה כמו נסיכה של דיסני. מה? כאילו, מה אתם רוצים שאני אגיד לכם? כן, אני נמשך לסתיו סטרשקו, ואם תהיה לי הזדמנות אני אשכב איתו. אז כאילו, אם אתם רוצים לקרוא לי הומוסקסואל בגלל זה, זאת זכותכם. אין כאילו זה, אוקיי? אתם יודעים מה? אני נמשך ליהודה לוי, אוקיי? ואם תהיה לי הזדמנות אני אשכב איתו, כי הוא מקסים בעיניי. אם אתם רוצים לקרוא לי הומוסקסואל בגלל זה, זאת זכותכם. אין. אני אומר לכם עוד משהו. אני נמשך לששון גבאי. אם תהיה לי הזדמנות, אני אשכב גם איתו. כי אני חושב שהוא שחקן מאוד מוכשר. אם אתם רוצים לקרוא לי הומוסקסואל בגלל זה, אז כן, בשלב אין דרך חזרה מזה. יש גבול. לכל אלה שמסתכלים עליי כאילו אני דפוק, תבדקו בבית, אם אתם לא מקשרים את השם, בגוגל ששון גבאי, אתם תראו, אתם תגידו, אני מבין על מה אסף. כאילו, אני עומד פה ומרשה לעצמי לדבר על הנושא של הומוסקסואליות ולצחוק על זה בפתיחות וזה, אבל האמת היא שמעולם לא הייתה לי חוויה הומוסקסואלית. וזה קצת מטריד אותי, איך אני יכול להרשות לעצמי לדבר על זה בסטנדאפ. זה לא... אין סיבה שאני לא אהנה מסקס עם גבר, נכון? פיזית זה יהיה נעים. בנים, מי מאיתנו לא התיישב לפחות פעם אחת על כיסא, על מקל של מטאטה? רק כדי לדעת איך זה מרגיש. כל הצעירים בקהל, תרשו לי לומר לכם, זה מרגיש בסדר גמור. אתם לא מאמינים לקפלנסקי, תנסו בבית, שכאילו זה, תיקחו מטאטה, יעד. אמא לא נמצאת, אשר נכון, אל תדאגו לגבי אבא. אבא יבין. כי גם הוא היה פעם צעיר. אז לשכב עם גבר זה קצת יותר מדי בשבילי כרגע, אבל עדיין מאוד רציתי לעבור חוויה הומוסקסואלית כדי שאני אוכל לדבר על זה הערב. אז חשבתי, מה אני אעשה? אני אפנטז על גבר. נכון? אז חיפשתי באינטרנט ומצאתי תמונה של גבר ערום על 4, ומתחת הפעור שלו לכיוון שלי והפנים שלו לצד השני, שלא רואים. והתחלתי להביא ביד, ובראש שלי הכרחתי את עצמי לדמיין שאני מזיין אותו בדמיון, אוקיי? בדמיון. זה הגעיל אותי, אבל ניסיתי להטריף את עצמי, קדימה, תעשה את זה, אתה יכול, זה. הרגשתי בחילה, זה היה נורא, אבל ניסיתי בכוח להמשיך והתווכחתי עם עצמי בראש בקולות שונים, קדימה, תן לו בחור, תקרא אותו. זה יותר מדי לחץ לשים על עצמי, לקרוא אותו. אין לי פין של לקרוא מישהו. שבור לו את החור! אני לא רוצה לשבור אותו. שבור לו את החור! כי אם לא תשבור לו את החור אתה עושה איתו אהבה. והדבר האחרון שאנחנו רוצים לעשות זה אהבה עם גבר. כי אז אתה תצא הומו. אז חשבתי, לא, אני בטח לא רוצה כאילו לעשות אהבה עם גבר או להיות הומו, אבל זה לא נעים לי ככה, כי אולי אם אני אדבר איתו קצת לפני זה וכולם נכיר ונרגיש קצת יותר בנוח. לא, שום אינטראקציה אישית. שום דבר, כלום עליו, כי אינטראקציה אישית זה מוביל לאינטימיות, ומשם לעשות אהבה ושוב תהיה הומו. ושלא יסובב אליך את הראש, אתה לא רוצה לדעת מי הוא, אתה לא רוצה... אז בראש כאילו התאמצתי בדמיון לא לתת לו לסובב אליי את הראש. החזקתי חזק כאילו והמשכתי זה, וכל פעם שבדמיון כזה ברחתי לפנטז על אישה, אז כאילו גירשתי אותה וחזרתי בכוח לפנטז על גבר וזה, המשכתי ואז רגע המיוחד הגיע והשפרצתי לתוכו. כאילו עכשיו לומר את זה, זה פשוט זה לא טוב. וזה היה מוזר, כי זה היה נעים, כי גמרתי, אבל סבלתי, כי הרגשתי את המוח שלי כואב מהחוויה המזעזעת הזאת. ואז עשיתי טעות. באותה שנייה שחררתי לרגע את המוח, והוא סובב אליי את הראש. אתם יודעים מי זה היה? אבי נימני.
אני אפילו אוהד של מכבי. לא שאני לא מעריך את הכישורים שלו בתור שחקן, למרות שהוא היה איתי ולא הצליח באירופה אף פעם. גם בנבחרת, כאילו, מה הוא עשה? בכל מקרה, כאילו, נשארתי מבולבל, עכשיו אני כאילו לא יודע מה לחשוב. האם מסתתר בי הומוסקסואל שמחכה לצאת החוצה, או שאני פשוט אוהד כדורגל, שהגבול בין משיכה מינית כי הערכה של כישורים של שחקן מתערבב לי בראש, לא... בכל אופן, אם יש משהו אחד שהייתי רוצה שתיקחו אתכם הערב, זה הידיעה שכולנו בני אדם. כולנו רוצים לאהוב ושאוהבו אותנו, והלוואי ונלמד להעריך, להתייחס בכבוד ובאהבה אחד לשני. אני חושב שמגיע לנו בתור בני אדם. חוץ מסודני. למה זין עליהם עם הריח הדפוק הזה? נסעתם איתם פעם במונית שירות? יש להם ריח של קבר פתוח. אפשר עם אומץ לרפא את החרא הזה. מי עכשיו? רגע, מי עכשיו? אריאל וייסמן. אריאל וייסמן.